עדי דיין, המייסדת של שיטת פשוט להפסיק לעשן. והיום אני רוצה לתת לכם את כל הפרטים על התוכנית פשוט להפסיק לעשן אונליין. אבל קצת לפני זה, ובכנות, כמה פעמים קרה לכם שהחלטתם שזהו, נגמר. אתם הולכים להעיף אותה לקיבינימט ופשוט להפסיק לעשן. ואז אחרי כמה ימים שהרגשתם שזהו, אתם כבר אחרי זה. עכשיו שום דבר כבר לא יחזיר אתכם לעשן. אין סיכוי שאתם נופלים לשם שוב פעם. ותכלס, ההרגשה הזאת מדהימה. ואז פתאום קורה משהו. יכול להיות שנפגשנו עם חברים, או שהילדים בדיוק באו לנו לא ממש בטוב, או שפשוט הייתם צריכים הפסקה מהמרוץ הזה של החיים, ופתאום המחשבה הזאת עלתה. אז אולי רק אחת? מה כבר יכול לקרות? אני כבר לא מעשנת. אולי אני רק אבדוק מה זה עושה לי. כי הרי אם זה יגעיל אותי, אז כנראה שזה באמת מאחוריי. ותכלס, מה בדיוק סיגריה אחת יכולה לעשות? הרי אני מכירה כל כך הרבה אנשים שמעשנים פעם אחת בחודש, כשהם יוצאים עם חברים, סיגריה חברתית. אז למה אני לא אצליח? ואז לקחתם את הסיגריה, וההמשך כבר ידוע. חזרנו לעשן. וההרגשה הזאת כל כך מתסכלת. כל כך הרבה אנשים באים ואומרים לי שהם חזרו פשוט מטיפשות של רגע. שאם הם רק היו יכולים לחזור אחורה בזמן, אז אין ספק בכלל שהם לא היו לוקחים את השחטה הקטנה הזאת. אז קודם כל, הכל בסדר. אם חזרתם לעשן, זה פשוט בגלל שכנראה לא קיבלתם את הכלים המדויקים כדי לדעת איך למנוע את החזרה לעשן. ולא, זה לא קשור בחוזק וזה לא קשור בחולשה או רצון. זאת ההתמכרות הכי קשה שקיימת, וצריך לדעת איך לטפל בה, ומה זה בכלל אומר להיות מעשן לשעבר. אם עדיין לא הפסקתם אף פעם, אבל הזדהיתם עם הסיפור הזה, אז כנראה שגם אתם כבר מבינים שגמילה מעישון זה אחד הדברים המשמעותיים ביותר שאדם שמעשן יכול לעשות למען עצמו. וכדאי ורצוי שהצעד הזה יהיה מלווה בתמיכה אישית, מקצועית, ועדיף שזה יהיה יחד עם קבוצת אנשים שנמצאת איתכם בדיוק באותה סירה. ויותר מזה, אתם מבינים שמדובר בתהליך, שבדבר כל כך משמעותי כמו פרידה מהחברה הכי טובה שהייתה לנו אי פעם, יש חשיבות גדולה לקבל את התמיכה והליווי לאורך זמן. התוכנית פשוט להפסיק לעשן אונליין נבנתה והורכבה על בסיס הידע והניסיון שצברתי בארבעת המקצועות המרכזיים של חיי. הראשון מביניהם הוא מקצוע הבסיס שממנו אני מגיעה, אחות מוסמכת עם ניסיון של 10 שנים בתחומים שונים. המקצוע השני שלי הוא הנחיית סדנאות לגמילה מעישון ב-12 שנים האחרונות, ובנוסף אני בוגרת מכון אדלר במסלול אימון אישי ומאסטר NLP. ואולי הכי חשוב מהכל, אני מעשנת לשעבר כבר 15 שנה. במהלך השנים ראיתי את הקשיים ואת האתגרים שהתהליך הזה גובה מאנשים שבסך הכל רוצים להפסיק לעשן ולשים את החוויה הזאת מאחוריהם, אבל מוצאים את עצמם חוזרים לעשן שוב ושוב. כמעשנת לשעבר, מצאתי שיש כמה דברים שקריטי לעשות כדי שהפסקת העישון תהיה מוחלטת. את כל הידע, הניסיון וההכשרות שעברתי תמצתתי לתוך תוכנית אחת, שהרעיון שלה הוא פשוט לאפשר לכל אחד ואחת את הנוחות מצד אחד, לשבת בבית ולקבל את הכל לתוך המחשב האישי, ומצד שני להיות שותף לקבוצה גדולה של אנשים שעוברים יחד את התהליך, מתוך ידיעה שקבוצה היא כוח, והתרומה של כל אחד לתהליך של השני היא ענקית. התוכנית מתאימה רק למי שיודע שקסמים אנחנו יוצרים בעצמנו, למי שיודע שקבוצה זה כוח מטורף, למי שמוכן ומבין שכדי להשיג תוצאות לטווח ארוך, יש צורך להשקיע מעט מאמץ, למי שמאמין שהתת מודע שלנו גמיש לשינויים ורוצה ללמוד את הכלים לכך, לכל מי שמרגיש שהגיע הזמן להשתחרר מהשעבוד לסיגריה ולהחזיר את השליטה לידיים שלו בחזרה. אז איך זה עובד? התוכנית כוללת 4 שבועות. כל משתתפי התוכנית מקבלים גישה לאתר חברים ייחודי וסגור להם בלבד. בתוך האתר מחכים לכם 7 שיעורים, כשכל שיעור נפתח 1 ל3 ימים עם תוכן חדש מצולם בווידאו ו/או כתוב, כשכל שיעור בונה את התהליך שלכם בצורה הדרגתית ומדויקת לכל שלב שאתם נמצאים בו בתוכנית.
במפגש הראשון, מעבר להיכרות עם כל חברי הקבוצה, נתחיל לצבור ידע. מהי ההתמכרות לעישון? איפה היא פוגשת אותנו? מה המשמעות של התמכרות ושל גמילה? נשבור כמה מיתוסים מאוד מאוד חשובים, ובעיקר נבנה שפה משותפת שממנה אפשר יהיה להמשיך הלאה. אבל הכי חשוב זה שאתם הולכים לצאת מהמפגש הזה עם בוסט מטורף של עשייה ומוטיבציה להצליח. כשבשיעור הראשון, השני והשלישי, אנחנו רק מתכוננים לקראת ההפסקה עצמה. עד ליום ההפסקה שיקרה בין השיעור השלישי לרביעי, אני מבקשת להמשיך לעשן כרגיל, בלי שינויים, בלי ניסיונות להפחית, וכבר בשיעור הראשון אתם תגלו בדיוק למה אין צורך בכל זה. לאחר ההפסקה, מהשיעור הרביעי ועד האחרון, אתם הולכים לקבל את כל הידע, את כל הכלים ואת כל התכנים שיאפשרו לכם לשמור על ההישג הזה ולהעלות את סיכויי ההצלחה שלכם לטווח הארוך, או במילים אחרות, לא לחזור לעשן. בנוסף, הקדשתי שיעור מיוחד וייחודי עם התייחסות נרחבת ומקיפה על כל נושא התזונה בגמילה מעישון, כלומר, איך לשמור על המשקל תוך כדי התהליך. נדבר על אכילה רגשית, ניקוי רעלים, מניעת עצירות ותזונה שמורידה את החשק לעשן. הפירוט המלא על כל התכנים וכל מפגש ומפגש מפורטים בהמשך הדף ממש מתחת לוידאו. כדי שהתהליך של כל אחד ואחד מכם יהיה מבוסס ומוצלח במטרה להגביר את אחוזי ההצלחה שלכם, כל התוכנית על כל התכנים שלה יהיו פתוחים לכם למשך חצי שנה, כך שתוכלו ברגע שצריך פשוט לחזור, להקשיב, להיזכר ולשמור על ההצלחה שלכם. אחד הכלים העיקריים בתוכנית היא ערכת המדיטציות שבניתי, יצרתי והקלטתי במיוחד כדי שאלה ילוו ויעטפו אתכם בתדר ובכיוון המדויק למטרה. המדיטציות הן שלכם ותוכלו להוריד אותם ישירות לסמארטפון ולעזר בהם בכל רגע שצריך. כמו שאמרתי, התוכנית היא שילוב של תמיכה מקצועית וקבוצתית. לצורך כך תהיו שייכים לקבוצה סגורה שמיועדת אך ורק לחברי התוכנית, והיא הפלטפורמה שבה ניתן יהיה לשאול, להתייעץ, לשתף וכמובן לקטר, כי גם את זה צריך לעשות. אני אהיה שם כל הזמן כדי לוודא שכל השאלות וכל התהיות שיעלו בדרך יקבלו את המענה, וכל אחד ואחד מכם יצליחו בצעד הזה. ואני מתחייבת שכל התכנים שיועלו יישמרו אצלי בחיסיון מלא, וכך אני גם דורשת מכל אחד ואחת שיכנסו לתוכנית. וזה כדי לייצר ביטחון בסיסי שיאפשר פתיחות וכבוד לתהליך שכל אחד יעבור כאן. אבל זה לא הכל. בנוסף לאתר החברים והקבוצה הסגורה, כל אחד מהמשתתפים בתוכנית מקבל ממני שיחת אימון אישי, אחד על אחד, שבה נעמיק את התהליך לרבדים נוספים. ובגלל שאני יודעת כמה התוכנית הזאת היא מדויקת ונכונה לכל מי שיבחר להיכנס אליה, אני נותנת לכם בביטחון מלא, אחריות מלאה, כך שאם לאחר השיעור השני החלטתם מכל סיבה שהיא, שלמרות הכל זה לא בשבילכם, תוכלו לקבל את כל כספכם חזרה בלי שאלות או טענות. ולסיום, אני יודעת שמי שעומד להיכנס לתוכנית ומגיע עם כוונה אמיתית להפסיק לעשן, ויעקוב אחרי כל ההדרכות שיש בה, ההצלחה שלו כבר כאן. כדי להבטיח לעצמכם מקום ולעשות כבר עכשיו את הצעד הראשון לקראת הדבר החשוב ביותר למען עצמכם, אני מזמינה אותך ואותך למלא את הפרטים המלאים בטופס שנמצא ממש מתחת לוידאו ולעבור לעמוד התשלום המאובטח. אני מתרגשת לתת גם לך ולך את האפשרות לעבור את התוכנית שיצרתי, שבונה צעד אחר צעד את המהלך החשוב, המשמעותי והמרגש הזה. אז נתראה במפגש הראשון, ועד אז אני מאחלת לכם המון המון בריאות, ושיהיה לכם המשך יום נפלא.